dinosaurios, Mochila. ¿Mochila vea? ¿Qué? ¿Lama? וואו, זה חשוב מאוד. את יודעת לשחות טוב, מאמא? באמת, את שחיינית טובה? אז יאללה, תהיה מצילה בים. אבל את יודעת שצריך חסקי, את יודעת לנסוע על חסקי? כן. באמת? כן. ואת יודעת לנסוע על יכטה? כן. מי לימד אותך לנסוע על יכטה? אז תבואי לי, כאילו תבואי, תהיה מצילה בים, ואז תקפצי לדודו עד למרינה ליכטה, שזה מיד מטר משם. כאילו שתרצי לאכול, מולה לא לאכול שם את זה. החלוץ שעשה לנו אתמול בלילה כל הבעיות. תסתכלו איזה קצב. המרינה עדיין תמיד ככה, אנחנו עכשיו רק עד מחר בצהריים. חבלים נקשרו ממזרח למערב, והסירות האלה צפים המון המון דברים חדשים וחזקים יותר. בלי ידיים, בלי ידיים.